של ליצור מכבי נתניה, סנטי, חולי, גואטה, לקסר, ריין לקסר, הוותיק והטוב, שון ויינשטיין. יהיה מעניין לראות את החיבור בין השניים הללו, סימי. כן, ריין לקסר בא לפני הרבה שנים לחולון. הוא התחתן, בחור יהודי שלמד ב-Towson State אצל חבר שלי, מייק ג'זקולסקי, עלה ארצה ונשאר, הוא היחידי שנשאר מכל 4-5 שבאו, ובאמת התחתן והוא גר פה, הוא ישראלי לכל דבר. במשך 11 שנים כבר, נמרוד אורן, יגאל ניר, תמיר אריאלי, אורן בן חמו ואלפונסו פיו. זאת החמישייה שעופר רחימי מעלה כאן למשחק החוץ, באולם ישורון בנתניה. אורן בן חמו זה שחקן שהוא סקור כל השנים, ובעצם הוא מצא בית בצפון. הנה יעקב ראובן וזהו דודו קוממי, שני השופטים שינהלו את המשחק הזה. כמעט היה שביתה. האמת שלשמחתנו אין שביתה, ובואו נקווה שהאיגוד יפתור את העניין עם הנהלת איגוד השופטים, ואנחנו יוצאים לדרך. כדור ראשון שמוביל אריאלי, קריית טבעון. אם אריאלי הולך שם על החדירה, מכניס כדור טוב לפיו, והכדור החוזר בידיים של נתניה, כדור חוזר ראשון של גואטה. גם את ערן הסנטי, הנה הוא השחקן שראינו אותו במשך למעלה מעונה במדי הגליל, לא קיבל הרבה דקות משחק, אבל מדובר בשחקן חזק מאוד פיזי, עם כניסה וחדירה טובה, וגם שתי נקודות ראשונות. כן, כוכב על שהיה בנוער ובליגה של התיכונים, באמת הוא לא מצא את המקום שלו עדיין, אולי פה בנתניה. ילד מאוד מוכשר, אני מאוד אוהב אותו. כן, וגם נזכיר שהשבוע ביום חמישי 2:45 ליגת התיכונים יוצאת הדרך באוויר בספורט 5, תיכון זיו ירושלים מול עירוני ט' תל אביב, 2:45 ספורט 5, יום חמישי הקרוב, אתם מוזמנים. הנה שוב החדירה הזו של הסנטי. כן. מכניס את הכדור בן חמו, לוקח את הזריקה מחוץ לקשת, קצר מדי, כדור חוזר של ויינשטיין. שון ויינשטיין הריץ את חולי, יש לו את לקסר שמקבל שם את הסגירה של פיו, עכשיו גואטה. סנטי מחפש פעם, עושה את החדירה, הולך שמאלה, מאבד את הכדור הזה, ובואו נראה איך טבעון תסגור את המתפרצת עם אורן וגם עם הנקודות. כן, אורן הוא שחקן ששיחק בעמק יזרעאל שנה שעברה, עבר לטבעון, לא קיבל הרבה דקות שמה, עכשיו הוא מקבל את החמישה ראשונה. כן, שחקן בן 25 למעשה עונה ראשונה שלו בליגה הלאומית, וגם הוא הלך על שירות צבאי, ואת החליופ הזה מסיים הסנטי. ראינו חסימה, בקפיק, חסימה על הגב של השחקן, לא היה חילוף, נתנו לסנטי כדור טוב, ואין מה לעשות. צעדים של פיו. צעדים של פיו, ריין לקסר שומר עליו. 21 נקודות פיו קלה מול בנימינה. לא ראינו את החזימה על הגב, אבל מה לעשות. עוד פעם. עוד כדור אחד מתחת לסל, זה הולך לגואטה, לגואטה יש את הכוח, יש את הניסיון, קשה לעצור אותו, אחד הפורדים הטובים בליגה הלאומית. ונתניה ביתרון 6-2 על קריית טבעון, מרנין קריית טבעון. טבעון הולכת על שלשה ויש לה את זה, השלשה של נמרוד אורן, פעם ראשונה מחוץ לקשת. ואנחנו ראינו אותם עוברים לאזורית וקיבלו את השלשה. חולי מעט מסתבך, האישית של טבעון עובדת בינתיים טוב, יש עוד 7 שניות על שעון ההתקפה. לקסר מנסה להכניס את זה לוויינשטיין שמוציא עבירה של תמיר אריאל, היא עבירה ראשונה. ראית את האתלטיות של ויינשטיין, מסירה טובה של לקסר, למרות שהיה שחקן עליו, ואנחנו רואים אותו פה, עושה סבסוב באוויר, סוחט את העבירה על 2 זריקות. בסך הכל 1.86 הבחור, ניטור טוב, מדייק בכדור הראשון שלו, ועל הספסל מחכה להזדמנות הילד, עומר שטיינאוור. אגב, יש עוד ילד בליגה בנצרת עילית, סטנלי ברנדי.
עוד אחד מהילדים של הליגה. שניהם ביחד הם בגיל שלי. הנה אנחנו רואים, כל הכבוד לאריק אלפסי, הם מלמדים לחץ על כל המגרש. ראינו 1-2-1-1 לחץ על כל המגרש. זה בחטיפה וכולי, זה חולי עם השלושה הזו. ובאמת זה שחקן שהוא הרבה שנים מוביל קבוצות בליגה השנייה. אורן בן חמו. ויינשטיין מגיע שם לדאבל אפ. עוד מהלך אחד פנימה של אריאלי, משחרר כדור טוב. תשמע, טבעון משחקת מצוין עם הנעת כדור יוצאת מהכלל. כן, תשמע, יש להם את הסבלנות. נתניה משתדלים לעשות לחץ עליהם. הנה, הכדור הולך, חוצה בין שתיים. אם הכדור מקבל פיצוץ במוח וגם קורא את השר. נמרוד אורן שירת בצבא שירות קרבי, פספס כמה שנים מהכדורסל שלו. בדיוק כמוני אבל וכמוך. חוזר. כן. כמוני כן, כמוך לא. למה? הייתי קרבי. אני זוכר אותך בג'מבאות. כמה פעמים השתדלו לפרוץ את השקם. זה היית אתה, ידעתי. מה, זה לא קרבי? זה קרבי, זה קרבי. זה הכי קרבי. אסנטי. חזרו 5 נקודות רצוף, חזרו למשחק, 11-8 עושים טאבל-אפ. חולי, משחרר את זה לפיינשטיין, זריקה קלה ונוחה וגם הנקודות. וזה יפה מחולי שהוא מפרגן לשחקן, עוד מסירה, וויינשטיין זורק וקולע. 3 אסיסטים לתומר חולי. פיו עכשיו, הולך טוב על הראש של לקסר. In your face it's called. בפרצוף. פיו עם הנקודות הראשונות שלו במשחק. ויינשטיין מגיע לכדור החוזר. אמרנו איש קטנטן באופן יחסי? כן, אבל ריין לקסר זה זה שלא נתן לטבעון לקחת את הריבאונד, נלחמו והוא דחף את הכדור החוצה. אנחנו רואים what we call the ball was reversed, לצד שני. משחקים כדורסל יפה מאוד. הסרקי מפרגן לגואטה ושתי נקודות ורק רשת. לירן גואטה עם 4 נקודות. מאזן מלא בינתיים מהשדה שלו. אריק אלפסי בינתיים מרוצה מהשחקנים שלו שמוליכים 15-10 על קריית טבעון. החדירה הזאת טובה מאוד של אורן בן חמו, וגם הוא עם הנקודות הראשונות. אי אפשר להיות מבסוט מזה, הם צריכים... הגנה. כן, לא לתת להם להיות כל כך קרובים לסל. להשאיר אותו מחוץ לצבע. הנה בן חמו, אריאלי מוביל את הכדור. בן חמו מחכה שם למסירה, זה הולך לניר. ניר הולך על לקסר, משחרר כדור לאף אחד. להכיר. כן, גם הקיר קשור לעניין. העיבוד הראשון של קריית טבעון. כן, יגאל ניר בן... ניר. איזה כדור לגואטה עם שמאל וכאן עבירה של ניר. וגואטה גם ילך על זריקת הבונוס. יגאל ניר עם העבירה הזו. אלירן גואטה כבר עם 6 נקודות מוביל בינתיים את הקלעים של נתניה. והנה תומר שטיינאוור נכנס למשחק. The big guy. ניר יושב על הספסל. תומר שטיינאוור בן 42, 2 מטרים ו8. גואטה עם כדור ראשון מהקו. תשמע, שטיינאוור לבש צהוב, לבש אדום, היה בירושלים. התחיל במכבי חיפה עם אדי גורדון לפני הרבה שנים. למרות שאדי גורדון, אם אני לא טועה, החל את הקריירה דווקא בחדרה. אבל שטיינאוור 25 עונות. שחקן פעיל בליגות הבחירות שלנו. יש לי 1 בשביל שלך. ספר לי. הוא התחיל עם נוח רם, שהם שיחקו באזור של נצרת עילית שם, ונוח הביא אותו למכבי חיפה. נכון. תודה רבה. אל ימי איקסי העליזי. כן. סוף ימי איקסי העליזי. זה נכון. אבל איקסי עדיין עליזי, זה אני מבטיח לך. האיש תמיד שמח, ותמיד חוויה לראות אותו, את איקסי בוכבינדר, אחד הכוכבים הגדולים אגב של מכבי חיפה. כן. ושתי נקודות של פיו, הוא לוקח את לקסר, הנה אנחנו רואים, הוא לוקח אותו צד אחד, דרופ סטפ, אתה רואה את הרגל, לקסר מפוצץ אותו עם הקרש. זה לא עוזר. רק רשת. ופיו מדייק מהקו, ופיו עם 5 נקודות במאזן שלו, רק 3 נקודות ליצור מכבי נתניה. ופתאום 3 הפרש. משחק חדש. כן. אסנטי. בן חמו שומע אותו. בן חמו עלה ליגה עם מכבי חיפה בעונה שעברה, הנה גואטה מחוץ לקשת. כדור חוזר בידיים של אסנטי, איזה כדור חוזר, ולקסר צריך לתקן. עוד כדור אחד עם שטיינאוור, אין עבירה, מי לוקח כדור?
לוקח אותו ממוד אורן. שמע, מכבי נתניה מגיעים לזריקות טובות, גם כן השלשה שזורקו, הוא היה לבד, לוקחים את הריבאונד בהתקפה, יש להם יתרון, למרות שאין להם יתרון כל כך בגובה.